מיץ פירות. כתבה ריקי זקן. לימון צהוב לעת ערב נשר מן הצמרת. בלביל בול הוא התבלבל, גיל גיל גול הוא התגלגל. רוצים לימונדה? הוא שואל. כן, רוצים, כולם עונים. מיץ פירות, טעים, טעים. תפוז כתום לעת ערב, נשר מן הצמרת. ביל ביל בול, הוא התבלבל. גיל גיל גול, הוא התגלגל. רוצים תפוזינה? הוא שואל. כן, רוצים, כולם עונים. מיץ פירות, טעים, טעים. תות אדום לעת ערב נשר מן הצמרת. ביל ביל בול הוא התבלבל, גיל גיל גול הוא התגלגל. רוצים תותינה? הוא שואל. כן, רוצים, כולם עונים. מיץ פירות, טעים, טעים.